אני לא רוצה את היסוד שלי, לא מוצא אף אחד. יש ביטיון בחוץ שמחכה רק לי, ואף אחד לא מוצא. החשיכה ביערות הם צועקים את שמי, מי אתה תיגע. הדלת נעולה ורק אני סגור בפנים, עם זאב שעורר ומתקרב רעב. אז שוב נופל בחלום ומתעורר בחלום ולא יוצא עד אור יום. חלמתי שאני לא כל כך בטוח איפה. אני משוטט, שטח נטוש. במין שביל כזה בין השכונות, שביל קטן צר, שביל של רכבים. הכל חשוך, כל מה שיש מסביב זה פשוט מלא גופות בערימות. יש מזג אוויר קודר כזה, כמו איזה לילה חורפי. יש אישה שעומדת כזה על הברכיים עם הידיים מאחורי הגב, ויש שם ממש כזה עמולה. פתאום אני רואה מולי בן אדם תלוי, בן אדם אמיתי, זה רגע כל כך אמיתי, תלוי עם עיניים פתוחות. אפילו זוכרת שכזה התעוררתי, ואז היה לי ממש דמעות פיזית בעיניים. הזאב שוב עורר ומתקרב